שעברה, מה שראינו ביחס ליתרון האור מן החושך, זה היה יותר ההמתקה של השיחה הקודמת של פרשת פקודי. והפעם יהיה רעיון דומה בתור ההכנעה, אנחנו נראה מה ההבדל בין השניים. אז בואו נתחיל. גם עוד איזושהי מילה אחת של הקדמה, אני כל פעם אומר את זה ולא מסביר את זה לגמרי, אבל אפשר לקרוא את הליקוטי שיחות, את החלק הזה, פשוט לקרוא את זה ולמוד לפי רצף. אבל תמיד מה שמעניין זה לעשות סדר. זאת אומרת, הדור שלנו, בניגוד לדורות קודמים, זה לא דור שחסר בו ידע. ידע יש פה בלי סוף. הבעיה בדור שלנו זה באמת לעשות מזה סדר, לעשות מזה מבנה. איזשהו משהו שאחר כך יושב לך בראש. ולכן, לא יודע, כשאני הייתי למדתי באקדמיה לפני המון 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 מאות שנים, אז לא היה מקובל לעשות כאילו רשימות. 1, 2, 3, כאילו זה כמעט לא היה בכלל. ולאט לאט, לא משנה, זה מה שאתה מלמד, כאילו יש את זה ואת זה ואת זה ואת זה. כן, יש 4 דברים שהם זה, יש 3 דברים שהם ככה. לא סידרו ככה את החומר. לא היה סדר כזה. וזה משהו שהתחיל אני רוצה להגיד בערך 30 שנים האחרונות. זה רואים שזה הדרך שבה אנשים היום חושבים. זאת אומרת, הם רוצים שיהיה איזשהו סדר באינפורמציה. אז כאן, בליקוטי שיחות, חוץ מזה שזה דברים עמוקים יותר, זה לא איזה רק ידע, הרי יש פה איזה מוסר השכל מתוך כל דבר, איזושהי הכוונה בחיים, אבל המבנה שעליו אני מדבר כל הזמן זה שיש פה תמיד 3 חלקים, הכנעה, הבדלה, המתקה. ושלושת הדברים האלה הם איזושהי, גם כן לחשוב על זה ככה כתהליך של הכנעה, הבדלה, המתקה, כתהליך שמשנה את הבן אדם, שכל שינוי שאני רוצה לייצר בעצמי, אני צריך לעבור את 3 התחנות האלה. זה חידוש של הבעל שם טוב, זה חידוש של 300 שנים האחרונות. לפני זה לא כל כך חשבו בצורה של תהליכים. זה לא שלא היה בכלל, אבל זה היה נדיר. ובחסידות ובבעל שם טוב זה הפך להיות דבר שהוא יותר ויותר מרכזי. ולמה הוא נהיה מרכזי? כנראה בגלל שלפני כן לא חשבו על הדברים איך נקרא לזה? בצורה מדעית, כאילו יש לנו איזה נוסחה. לא חשבו על זה בצורה כזאת. החיים היו הרבה יותר או פשוטים או זורמים. ולא היו כאילו איזה שהם דרכים מוגדרות. אני רוצה להגיד באנגלית, זה פורמולה, איך אומרים את זה בעברית? נוסחה, אבל זה יותר מזה, זה כמו מתכון. לא היה מתכון שאתה עושה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואז יוצא מה שרצית. כן? זה סתם שאלה מעניינת לשאול, מתי נכתב ספר המתכונים הראשון? מתי היה ספר המתכונים? אני לא יודע, לא יודע מה התשובה לשאלה הזאת. אבל אני מנחש שזה היה במאה ה-20. זאת אומרת, אולי היה משהו במאה ה-19. אבל אני מנחש שזה לא מזמן. הצורת חשיבה הזאת היא צורה מודרנית, היא צורה חדשה, ופשוט צריך לעבוד איתה. צריך לדעת שככה אנשים חושבים. אז הכנעה, הבדלה, המתקה, הצורה שבה אני מנתח כל אחת מהשיחות, זה דרך בשביל להבין יותר טוב מה הולך פה. אז הדבר הראשון זה הכנעה. הכנעה זה אומר שיש בי משהו שקודם כל צריך להכניע אותו. איזשהו משהו שצריך קצת להיות יותר, לקבל עליו עול. לא לעשות מה שהוא רוצה. זה ההתחלה של כל תהליך. אחר כך ההבדלה זה התעצמות עם החלק הטוב שבי. זאת אומרת, אחרי שהכנעתי את ה... בדרך כלל זה דבר רע, אבל זה לא חייב להיות. לפעמים ההכנעה זה דבר שטוב שאני צריך להכניע אותו. כמו למשל, דיברנו באחד הפעמים, שאפילו שאני עכשיו נמצא בספרייה ולומד, אז הכנעה זה לבוא ולהגיד שאני עושה את זה בין אם אני רוצה, בין אם אני לא רוצה. זאת אומרת, זוכרים שאמרתי לכם את הדוגמאות האלה של בן אדם שהיה מעביר את הסיכות האלה, הסיכות המשרדיות, מקופסה לקופסה. אני עושה את הדברים בקבלת עול. כי הקבלת עול יש לה כוח לבנות כלים, מה שאין כשאני עושה, אפילו שאני עושה דברים מתוך אהבה, ואני מאוד אוהב את זה. הקבלת עול יש לה כוח לבנות כלי, לייצר שינוי. אחר כך ההבדלה זה להתעצם. להתעצם זה אומר שאני מתחבר מאוד חזק עם
במקרה שלנו בדרך כלל זה דבר טוב, איזושהי תכונה טובה שיש. והתכונה הטובה הזאת היא משפיעה על כל השאר. ההמתקה שהיא השלב השלישי זה בעצם מהפך. שמה שבהתחלה היה צריך להכניע אותו, במיוחד אם הוא היה דבר שלילי, הוא פתאום הופך להיות דבר שתורם. ולא צריך להכניע אותו יותר, להפך. הוא בעצמו הופך להיות המסייע הכי גדול של הסוף. וזה נקרא המתקה, כי בעצם מה שהיה נראה כדבר שלילי, הוא בעצם הופך להיות דבר מתוק וחיובי. טוב, אז עכשיו בואו נראה בשיחה הזאת. אנחנו לא נגיע להמתקה, כי ההמתקה כאן השבוע היא ארוכה, אבל אנחנו נראה את, אני מקווה, את ההכנעה ואת ההבדלה. בתחילת פרשת ויקרא, פרשת הקורבנות, נאמר אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. איך הייתם רואים את המילים האלה? אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. איך היה צריך להגיד את זה? היה צריך להגיד את זה, אדם מכם כי יקריב קורבן. למה המכם נמצא אחרי כי יקריב? לכאורה לא מובן, אם פירוש הדברים הוא רק כפשוטם, ומכם מוסף למילה אדם, כמו שאנחנו מבינים, כלומר, אדם מכם יקריב קורבן, כמו שהיינו חושבים להגיד, אז זה היה צריך להיות כתוב, אדם מכם כי יקריב. מדוע איפה נאמר, אדם כי יקריב מכם? ידוע נאמר ביחס הזה בתורת החסידות, שהכוונה כאן היא גם להסביר את תוכנם הרוחני של הקורבנות לגבי עבודתו הנפשית של האדם. זאת אומרת, שספר ויקרא זה הספר הכי קשה לכולם. למה הוא כל כך קשה? הוא עוסק הרבה מאוד בעבודת המקדש, וחלק גדול מעבודת המקדש זה הקורבנות. עכשיו, אדם מודרני לא מבין מה רוצים מהחיים שלו. למה? כי כשלנו יש בעיה נפשית, מה אנחנו עושים? ודאי לא מקריבים קורבן. אבל זה לא מדויק. אנחנו קצת כן עושים את זה. איך אנחנו עושים את זה? כשמישהו רוצה לדבר עם מישהו אחר, אז מה הוא עושה? אז שני מקריבים זמן, זה ודאי. אבל גם הם הולכים לאיזשהו מקום, מקדש מעט כזה, ששם מקריבים קצת כסף, ומה נותנים לך תמורת הכסף? נותנים לך קפה. עכשיו זה, בגלל ששמעתי אתכם מדברות בהתחלה, אז חשבתי את זה. אבל זה פשוט שיש הרבה הקרבת זמן. זאת אומרת, אצלנו ההבנה היא שהדרך לסדר משהו בנפש, זה בעצם ללכת לתת זמן שלנו לדבר עם מישהו אחר. אז כשהולכים לפסיכולוג למשל, זה גם כן אותו הדבר, אנחנו בעצם מקריבים כסף תמורת זמן. זה לא שונה, כי בעיקרון זה אותו רעיון. זאת אומרת, אתה לא יכול, יש איזו הבנה כזאת, שאתה לא יכול לפתור בעיות נפשיות בלי להקריב משהו. אתן דוגמה הפוכה. אם, נגיד, יש לי בעיה לא יודע, החדר שלי לא מסודר, כן? אז אני לא מקריב זמן, אתה לא יושב לי בראש להקריב זמן, אבל זה כן, זה גם סוג כזאת של הקרבה זמן. אני צריך לפתור את הבעיה הזאת, אז אני הולך ומסדר את החדר, לוקח שעה, לוקח שעתיים, לא יודע כמה זמן לוקח. הקרבתי את הזמן הזה והקרבתי את העבודה. עכשיו, יש בעיות מסוימות שכמה שאנחנו נרגיש, שכמה שלא נקריב זמן ונעשה זה, הכל יכול להיות לטמיון, לא יצא מזה שום דבר. אז עושים משהו סמלי. מקריבים משהו סמלי. איך אני אקריב את הזמן שלי בצורה סמלית? אז בן אדם קונה בהמה, הבהמה הזאת היא עולה לו איזשהו סכום של כסף, זה לא בחינם, והוא שורף אותה. מה זה בעצם? זה סוג של הקרבת זמן. רק אני עושה את זה הרבה יותר מוחשי. כי בעצם אני לוקח את הכסף שלי, שלקח לי זמן, כן, עד שהשגתי אותו, ואני הולך ומקריב את זה. זה אותו רעיון. למה לעשות את זה ולא את זה? כי נגיד שמה שאני עושה אני דואג. אני לא דואג לעצמי, אני דואג למישהו שנסע למקום רחוק. ופעם, כן, אתם זוכרים שפעם, יודעים שפעם לא היו טלפונים, וגם מכתב מי יודע מתי היה מגיע, והיו גם תקופות לפני מכתבים. אז מה עושה בן אדם בשביל להשקיט את עצמו בלילה, או אישה שמחכה לבעלה, מה היא תעשה? אז הוא הולך להקריב קורבן.
למה להקריב את קורבן? כי זה פועל את הפעולה הזאת של להשגיט את הנפש. זה עושה את הפעולה. עכשיו, אנחנו לא כל כך מכירים את זה, כי אנחנו מקריבים קורבנות מסוג אחר, אנחנו לא מכירים את זה. כשבן אדם חטא להשם, אז הוא יכול לעשות אחד משני דברים. כן? נגיד, אם הוא חטא איזשהו חטא בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אז באמת, מה הוא יכול לעשות כבר? אז הוא חילל שבת, לא יודע, הוא אכל טרף. אז איך הוא יודע שהשם יסלח לו? אז הוא אומר, אני צריך להקריב משהו. זה הנפש שצריכה את זה. אז הבן אדם הולך ומקריב משהו. התורה אומרת, כשאתה הולך להקריב, תעשה ככה וככה. אל תעשה את זה כמו שהגויים עושה, אל תקריב את הבן שלך, זה אני לא צריך. אני לא צריך קורבנות אדם. אל תקריב מוגזם. אם אתה עני, תקח שני תורים, שני בני יונה, דברים פשוטים. אל תעשה מזה עניין גדול. יש בעיות יותר מסובכות. בסדר, גם כן בסופו של דבר, מה זה מסתכם? שתמצא איזה אזוב, איזה חתיכת ארז, תשרוף אותם ביחד, הכל, גמרנו. התורה אומרת, אתה צריך את זה, אבל אני אגיד לך איך לעשות את זה בצורה כזאת, שזה לא יהפך להיות איזה מין עבודת אלילים כזאת. שבאמת אתה תבין שהעיקר זה הקשר בינך לבין הקדוש ברוך הוא, ולא כל הסיפור הזה של הקורבן. יש לה את העצות שלה איך לעשות את זה, צריך לדון בזה הרבה, מה זה הסיפור הזה, איך עושים את זה. אבל בעיקר הקורבן יהיה רק במה שאנחנו קוראים לו בדרך מעבר. שאתה לא תתכנס יותר מדי לסיפור הזה של הקורבן. נכון, הכהנים צריכים שם לדעת כמה הלכות, אבל באופן כללי זה מאוד פשוט. ומה שיותר פשוט יותר טוב. למה? כי אני רק רוצה באמת מה שמעביר לי את הכאב, את הדאגה, את החרדה, את החוסר נעימות, מה שזה לא יהיה, מה שמעביר את זה זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, ולא הקורבן. הקורבן הוא רק איזושהי דרך לייצר, כי אנחנו בני אדם צריכים את התחושה הזאת. אנחנו זקוקים לזה. שזה משהו שהשם עשה בשביל, נתן את האפשרות. זאת אומרת, בלי שהשם עשה בשבילנו דבר, קין והבל הביאו קורבנות כי הם הרגישו שזה נכון. זאת אומרת, הבן אדם רואה מעצמו, הוא מגלה את זה בעצמו. רק אומרת התורה, עכשיו שאתה כבר עושה את זה, בוא אני אגיד לך איך לעשות את זה. כדי שזה לא יהפך להיות עבודה זרה. כדי שזה לא יהפך להיות איזו סגידה לא נורמלית. אל תעשה מהקורבנות יותר מדי עניין. עד כדי כך, שבסוף הנביאים צועקים על עם ישראל, כולם. למה לי רוב זרבכם? מה אני צריך את זה? אני צריך את זה? זה הרי אתם צריכים את זה. אני לא צריך שאתם תביאו לי קורבנות, אתם צריכים את זה. אז מה אתם עושים מזה? כאילו, זה העיקר העבודת השם? זה לא העיקר עבודת השם. אם בסוף אתה מביא עוד איל ועוד מרי ועוד זה ועוד זה ועוד זה, אבל השכן שלך עני ואין לו מה לאכול, אז אני לא צריך את כל הקורבנות שלכם, זה לא שווה שום דבר. יותר טוב תיתן צדקה. כן? בסופו של דבר. בכל אופן, זה היה בכל העולם כולו. זה דבר אוניברסלי ואנחנו עושים אותו גם היום. רק שעוד פעם, היום אנחנו תופסים את זה בצורות הרבה יותר מופשטות. זאת אומרת, הולכת לשתות כוס קפה עם חבר או חברה, זה נתפס כקורבן מקובל. ללכת לפסיכולוג, לשבת איתו, מה סך הכל הוא עושה? באמת מה הוא עושה בסופו של דבר? הוא מקשיב. שיהיה מישהו שיקשיב לי, שזה דאגה בלוי ששיחנה, זה סך הכל קורבן. זה לא יותר מזה. אז באמת התמצית של הסיפור של הקורבנות זה מה ששמענו עכשיו. שתוכנם הרוחני של הקורבנות לגבי עבודתו הנפשית של האדם הוא ככה. שידועה הדגשתם שחזל בפסוק ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל. תדע לך שכל העניין של המקדש זה כדי שהשם יהיה איתך, לא כדי שהוא יהיה במקדש. מכאן מובן כי כל העבודות שהיו קיימות במשכן ובמקדש הגשמי קיימות גם בבחינה רוחנית, במקדש רוחני נמצא בכל אחד מישראל. זאת אומרת, גם בזמן שהיה בית המקדש, העיקר היה בסופו של דבר התוצאה הרוחנית, התוצאה הנפשית שהייתה לאדם שבא למקדש. אז לנו יש את השיטות שלנו, לא יודע כמה הן טובות, לא טובות, זה לא משנה. ואז בכל העולם, זה לא איזה מה שאמרתי, זה טבע אנושי לחפש את הקורבן. שהקורבן הוא מתודה, הוא דרך, הוא מכשיר שדרכו נפטרים מדאגות, מכאבים, מתסכולים, מה שזה לא יהיה. ובעיקר ממה שנקרא רגשי אשמה, לכן יש הרבה אשמות, קורבן אשם.
כך הדבר ביחס לכל העבודות וכל שכן לגבי עבודת הקורבנות, שגם במקדש הגשמי גופו, כשהיה, מקום בו הייתה זו עבודה גשמית של הקרבת, של הקרבת בהמה גשמית, הייתה היא בפנימיותה עבודה רוחנית. ככה צריך להבין את זה. למעשה, עד שלא הגיעה החסידות והתחילה לתרגם את התורה לשפה פסיכולוגית, לשפה של הנפש, ההבנה בקורבנות הייתה גם כן הבנה נפשית, אבל השפה שתיארה אותה הייתה מאוד דלה. עד כדי כך שהיום יש לנו ספרים בחסידות, לאו דווקא בחב"ד, זה נמצא בהרבה מקומות, שעוסקים בקורבנות מבחינת הנפש. מסבירים כל קורבן מה הוא עושה. שהקורבן שאנחנו הכי אוהבים אותו, כאן במקרה, זה מה שאני אוהב, זה קורבן השעיר לעזאזל, שזה הקורבן הכי מעניין. כן, שזה הקורבן שבעזרתו נפטרים מהתחושה שאני פעלתי משהו בעולם. זה שעיר לעזאזל, זה משהו מאוד מיוחד. כן? זה הקורבן, היצר הרע, זה תמיד אומרים שמקריבים אותו ליצר הרע. כן? מה אנחנו מקריבים שם? אנחנו אומרים לו בעצם, הנה, בסדר, כך. מה אני נותן לך? אני נותן לך את התחושה הזאת שאני עשיתי את מה שיש לי בחיים, אני עשיתי את זה. כך, כך, הנה. תשתוק רק. כלומר, יש לאדם צורך לקבל קרדיט על מה שהוא עשה. אז את זה אני מוכן לתת לך. אם זה תלך, תהנה מזה, תאכל את זה גם שאתה רוצה. בינתיים תשאיר אותי בשקט שאני אוכל לעשות את מה שאני צריך. זה נושא אבל רחב, אולי נגיע לזה פרשת אחרי מות, נראה אם הוא ידבר על זה. משום כך הייתה דרושה בשעת הקרבת הקורבן השתתפות הכהנים בעבודתם, והלוויים בשירם ובזמרם, דברים שהם רוחנים. לכן, כן, לא יודע אם פסיכולוגים משתמשים בזה, ויש כאלה שכן, שבזמן שמדברים עם המטופל, מי שבא להתייעץ איתם, אז שמים מוזיקה ברקע. זה דבר פשוט שצריך לשים מוזיקה. למה צריך לשים מוזיקה? בגלל שהמוזיקה מרגיעה את הנפש. זה חלק מה... בגלל שעל מה אנחנו עובדים פה? אנחנו עובדים פה על הנפש. אז גם אם יש פה עבודה שנראית, איך נקרא לה? גסה, ששוחטים בהמה או עוף או דבר אחר. מי שעובר את זה יודע שזה מה שהוא צריך. הוא זקוק לדבר הזה, הוא זקוק להקרבה הזאת. כמובן, מי שלא אוהב את זה, אז הוא יכול להביא קורבן מהצומח. הוא לא חייב דווקא להביא, כן, אפשר להביא הרבה קורבנות מהצומח. קורבן תודה, שכל כולו זה רק מהצומח. אז הנוכחות של הלוויים, של השירה שהייתה מלווה את כל היום, כל היום היה שם מוזיקה ברקע, ולא סתם מוזיקה, זו מוזיקה, תחשבו על מוזיקה שמימית, מן הסתם. כן? פעם, אחר כך ראיתי שזה באמת כתוב, לא, זה לא הוא המציא את זה. עכשיו אני לא זוכר איפה ראיתי את זה. שאלו פעם את הרבי הרייץ, הרבי הקודם, האם לא נשאר לנו שום דבר, עכשיו נזכרתי איפה ראיתי את זה. האם לא נשאר לנו שום דבר מהמוזיקה של המקדש, מהניגונים שהיו שם? איך יכול להיות שלא נשאר לנו שום דבר? אז הוא אמר, לא, יש לנו דבר אחד. מה זה הדבר? אז הוא אמר, הנוסח של הימים הנוראים, שראש השנה ויום הכיפור יהיה עם טה נה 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 נה. הוא אמר, זה מהמקדש. מאיפה הוא ידע את זה? אז הסיפור הוא קצת אחר, לא יודע, אולי יש עוד מקור. המקור שאני ראיתי, הוא אומר ששאלו את המהר"ל מפראג, מדברים על 1600 בערך, האם לא נשאר שום דבר מהמוזיקה של המקדש? אז הוא ענה שזה הניגון הזה, שהדברים האלה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהניגונים האלה הם די עתיקים. כמה הם עתיקים? אני לא יודע. אבל כנראה שהוא אמר להם אז, ב-1600, שזה ישן, אז כולם הסכימו שזה באמת ישן. לא, אף אחד לא אמר לו, אבל זה שלוימה לי, המציא לפני, כן, 20 שנה בפראג. לא, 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 זה משהו עתיק, כולם יודעים שזה עתיק. בסדר. כן? דכהני, הכהנים הם בחשאי, ורותא דליבה, וברגש הלב, ברצון הלב. ובחינת המשכה ממעלה למטה, כלומר הם פועלים את המשכה ממעלה למטה, והלוויים בשירה וזמרה בחינת העלאה ממטה למעלה. השירה והזמרה הם מעלים את הנפש, הם מרוממים את הנפש. העבודה של הכהנים בחשאי, שאתה אומר בחשאי זה בשקט, שאתה עושה משהו בשקט זה מעורר יראה. כן, שאדם הוא
כן. תחשבו על חדר ניתוח שהרופאים הם מאוד בשקט. זה מורה הרבה עירה. או רב כזה שנכנס ויש הרבה שקט, או בבית המשפט שנכנסים. זה מעורר עירה. זה נקרא המשכה מלמעלה למטה. זאת אומרת, זה ממשיך את התחושה שיש פה איזושהי אווירה מיוחדת שהנוכחות האלוקית נמצאת פה. הייתה איפה עבודת הקורבנות גם במקדש, עבודה רוחנית, וכל שכן עבודת הקורבנות כפי שבכל אחד מישראל. אז זה היה בזמן המקדש. כל שכן היום שאין מקדש, ושכל אחד עושה את זה בעצם בעצמו. הוא צריך ללמוד לעשות את זה בעצמו. אז אמרתי, לפני החסידות לא כל כך למדו איך להקריב קורבן כל יום. אבל עכשיו אנחנו נלמד. זו המטרה של השיחה הזאת. ללמד אותנו איך אפשר, איך אני יכול, לפחות חלק, לא יכול ללמד את הכל, כן, זה נושא די גדול. אז עכשיו, הסברת הפסוק לפי ביאורו של אדמו"ר זקן היא כך, אדם כי יקריב, מה הכוונה? כשאדם רוצה להתקרב לאלוקות, שהרי עניינו של קורבן הוא קירוב הכוחות והחושים. קורבן נקרא כך כי הוא מקרב. את מה הוא מקרב? את הכוחות והחושים של האדם, שעכשיו הם במצוקה כלשהי, בכאב מסוים, הם מקרבים אותו לאלוקות. מה זה להתקרב לאלוקות? זה לא להיות יותר דוס. הכוונה של להתקרב לאלוקות זה להיות יותר שלם. כי הקדוש ברוך הוא דוגמת השלמות. אז אם יש לי איזושהי מצוקה, אני רוצה לפתור אותה. אני רוצה להגיע למצב שאני מרגיש שלם. זה נקרא להתקרב להשם. אני מתקרב להשם כי אני יודע שהתכונות האלוקיות הן שלמות. ואני רוצה גם לקנות אותם אצלי. אני רוצה גם שיהיה להם מקום אצלי. אז מכם קורבן להשם עליו להקריב ממנו עצמו. ולכן המכם לא נמצא באדם. אז האדם כי יקריב, אדם שירצה להתקרב, מכם קורבן להשם. הוא צריך להוציא מעצמו, מכם, את הקורבן. אז עכשיו כבר יש כאן איזה כיוון. זאת אומרת שהדבר שאני מקריב אותו זה בעצם אצלי בכלל. רק הפעולה הזאת שפעם הייתה לקחת קורבן, זה היה לתת איזו המחשה. המחשה למה? או לכסף שלי שעכשיו השקעתי אותו. אנשים הרבה פעמים, תראו, הכי, ככה אפשר להבין את הדבר הנורא הזה של קורבן של ילדים. כי מה הם בעצם היו עושים? הם אומרים, זה הדבר שהכי יקר לי, כן? אז אותו אני נותן. אני נותן את הכי יקר לי. קורבן שהשם לא חפץ בזה. זה דבר פסול. אבל מצד הפסיכולוגי אפשר להבין את זה. דרך אגב, זה לא נעים להגיד, אבל הרבה מלחמות שהיו בעולם, הם לא נעשו על ידי אנשים עריצים בגלל שהם שנאו את החיילים ושלחו אותם להיהרג. אבל הם ראו את זה בתור קורבן. הם ראו את זה שזה מאוד מאוד יקר לי, זה הדבר הזה, כן? כמה שזה מעוות. אבל הם ראו את זה כדבר יקר שאני עכשיו מקריב אותו. למה? כדי שיהיה לי ככה וככה אחר כך. זה היה קיים. אין לדעת אם זה לא מה שקורה עכשיו ברוסיה. זה גם יכול להיות. דבר זה עצמו כולל שני פרטים. מכם, קורבן מן הנפש האלוקית שבאדם. עכשיו הוא מגדיר כאן הגדרה. שאני אקריב משהו ממני באמת, זה הקרבת הנפש האלוקית. החלק האלוקי שבי צריך להקריב אותו. אבל זה לא בדיוק הקרבה היא, תכף נראה מה זה. מן הבהמה, אז זה מתייחס כבר לנפש הבהמית. כן, אז אחד הכללים הראשונים בחסידות זה שיש לאדם לפחות שתי נפשות. זאת אומרת שני כוחות. נפש זה דרך אחרת להגיד כוח. יש לי כוח אלוקי, שאפשר להגיד שזה אני הגבוה שלי, זה שיש לו את האידיאלים הגבוהים ואת הערכים הגבוהים, ואת ההתנהגות הטובה והנכונה, ויש לי את החלק הנמוך שלי, הבהמי, שכל מה שמעניין אותו זה שני דברים, שלוש דברים, כן? אבל זה הכל קשור לגוף, כן? לאכול, לשתות, לישון, מחסה, דברים כאלה. אז הקורבן כאן הוא כפול, הוא מכם מן הבהמה. ותכף נראה איך יכול להיות שמהחלק העליון שלי אני מקריב משהו. מה אני יכול להקריב שם? אז אומר ככה. בקשר לכך נאמר בהמשך הפסוק, מן הבקר ומן הצאן, בקשר למה? בקשר לקורבן שמביא מהנפש הבהמית,
שיש בזה צון ובקר, כלומר צון זה כבשים ועיזים ובקר זה הפרות והפרים. יש בזה דרגות שונות של נפש בהמית, כפי שהדבר מוסבר בתורת החסידות. מה הוא מתכוון כאן? אנשים בצרכים הגשמיים שלהם, יש כל מיני סוגים של אנשים. יש אנשים שהם איסטניסים. זאת אומרת, הם עדינים, כמו עז. יחסית, כן? זה, עז זה לא דבר עדין לכתחילה. אבל זה יחסית, יחסית שמשווים את העז לפר, אז אני מבין שהעז היא באמת יותר עדינה, כן? יחסית יותר עדינה. זה נקרא בהמה דקה. אז יש אנשים שכולם צריכים לאכול וכולם צריכים לשתות, ויש אנשים שאוכלים ככה, כן? כמו ציפור. דרך אגב, זה גם יכול להיות, שזה גם יביא שני תורים, שני בני יונה. הם אוכלים עוד פחות, עוד קצת, עוד פחות, כן? יש כזה אחד שהוא, הצרכים הגשמיים שלו הם מאוד מאוד קלושים. זה לא בגלל שהוא לא צריך, הוא רוצה לאכול, הוא גם ישמח לאכול את הכי טוב אולי. אבל הוא אוכל ככה, ביסים, כן, קטנים. אותו הדבר בצרכים האחרים שלו, הוא צנוע כאילו, הוא לא... הוא זקוק לזה כמו כל אחד, הוא לא יכול לוותר על זה, זה לא כאילו שהוא איזה איש מיוחד, הוא כמו כל אחד. אלא מה? שאצלו זה בא בצורה מסוימת, שהוא נימוסים מסוימים. ויש אחד שהוא פר. אתה גם רואה עליו שהוא פר. לפני שהוא פותח את הפה, אתה יודע איך הוא ידבר, כן? אז יש גם כאלה. אז בנפש הבהמית יש מגוון של סוגים. עכשיו, זה בנפש הבהמית שהיא קשרה, שאפשר להקריב אותה בכלל. יש גם נפש בהמית שהיא אריה, ויש נפש בהמית שזה ברדלס, ויש אחד שהוא ככה, ואחד ככה, ויש צבוע, ויש כל הסוגים וכל המינים. כן? בני אדם, בנפש הגשמית הזאת שלהם, יש להם כל הסוגים. אז כאן הוא אומר, יש, מה שאתה הולך להקריב ממנו זה ודאי מהדברים הקשרים. התכלית אינה העבודה של הנפש האלוקית שלעצמה, כי אם ברור הנפש הבהמית דווקא, זה המשפט. זה ההקרבה של הנפש האלוקית. מה הנפש האלוקית רוצה? מה אני הגבוה שלי רוצה? אם אני פעם אפגוש אותו. יוצא לי אולי פעם, פעמיים בחיים לפגוש אותו. מה הוא רוצה? מה אתם אומרות? מה רוצה הנפש האלוקית של כל אדם? אני יכול להגיד לך מה היא לא רוצה. מה היא לא רוצה? לא מעניין אותה לאכול, לא מעניין אותה לשתות. זה לא מה שמעניין אותה. זה לא אומר שהיא לא תאכל ותשתה, אבל זה באמת לא יעניין אותה. מה מעניין אותה לעשות? מעניין אותה לשבת וללמוד. זה בעיקר. דברים רוחניים. מעניין אותה דווקא לא החיבור לעולם. דווקא ההתנתקות מהעולם. ככל שבן אדם נהיה יותר רוחני, יותר מחובר עם הנפש האלוקית שלו, הוא נסוג מהחיבור שלו למציאות. לכן, לא יודע, פה יש כאלה, אבל איפה שאני למדתי בארצות הברית, היו אנשים שכל החיים שלהם חיו בספרייה. לא, באמת חיו שם. אני מדבר 40-50 שנה, לא יום-יומיים לפני מבחן. חיו שם. היו להם חדרים בספרייה, הם לא יצאו. בלילה היו נועלים את הספרייה, נועלים אותם בפנים, זה לא מפריע להם. בבוקר הם קמים, הולכים להתקלח, חוזרים, זה, כל היום משמיעים שם, כותבים, לא כותבים, לא יודע מה הם עושים. איזה מין חיים יש להם? כל אחד היה אומר, איזה מין חיים אלה? אבל לא, הם לא מרגישים ככה בכלל, להפך. הם מרגישים שהם ממצים את החיים שלהם עד תום, כי הם לגמרי רוחניים, כולם יודעים שיש, כן, מנזרים בעולם, כן? מה עושים שם הנזירים או הנזירות? הם מנותקים מהעולם, לא מתחתנים, לא מולדים ילדים, אין להם משפחה, אין להם משכנתה, אין להם כלום. כן? זה נמצא גם במערב וגם במזרח. מי שהיה בהודו, זו הודו מלאה בכאלה אנשים שמסתובבים, סאדו, משהו כזה, מסתובבים, מה הם עושים? כלום. לא יודעים מה הם עושים. הם אנשי רוח. איפה השדה שלך? איפה אתה חורש? איפה אתה עושה משהו? מה התרומה שלך לחברה? התרומה שלי זה שאני איש רוחני. ובזכות זה, מקיימים אותם, נותנים להם צדקה, נותנים להם אוכל, נותנים לזה, נותנים לזה. מה אתה עושה? אני רוחני. אני דבק ב, נקרא לזה, הנפש האלוקית שלי. עכשיו, יהודים הם מומחים עוד יותר גדולים בזה. אם אינם יהודים יודעים לעשות את זה טוב, אז היהודים יודעים לעשות את זה הכי טוב. אז מה היה קורה?
אנשים היו מגיעים למצב שבו לא היו מקיימים את המין, לא היו מקיימים את לא את עם ישראל ולא את המין האנושי, כלום. דרך אגב, יש היום אנשים כאלה. אני לא יודע אם הם עושים את זה בגלל שהם דבקים במשהו רוחני או דבקים במשהו גשמי, שזה לא יהיה, אבל לא רוצים להוליד ילדים בכלל. למה לא רוצים להוליד ילדים? כי אני לא צריך את החלק של העולם הגשמי הזה, לא, זה רק מפריע לי. או אפילו יש לו תירוץ שיש פה יותר מדי אנשים ממילא. כן? אז מה אני צריך להוסיף עוד? יש מספיק. גם לי שאני אעשה יש מספיק. כן, זה אפילו מגיע את זה, כל מיני. כן, כן. אל-הוריזם. הוא אל-הוריזם. יש לזה דבר. אז אם זה בא מצד רוחני, זה מובן. זאת אומרת, זה באמת הדרישה הפנימית של הצד האלוקי שבנו. על משה רבינו אמרו שהוא מחציו למעלה אלוקים, ומחציו מלמטה הוא איש. משה איש האלוקים. מה זה אומר? שכמה שמחצו למעלה הוא היה 40 יום ו-40 לילה יכול ללכת בלי לאכול ובלי לשתות, בגלל שהוא כל כך אחוז באלוקות, כן, אנשים חושבים שהוא עלה למעלה, אז שם, לא יודע, האוויר הוא אחר, אז לא צריך לאכול ולשתות, זה לא קשור, הוא עלה מטר, זה לא, הוא היה איפה שראו אותו. הוא מסתתר מאחורי סלע 40 יום ו-40 לילה, אבל מה הוא עשה שם? הוא היה כל כך דבוק באלוקות, הוא כל כך דבוק במקום אחר, שהוא לא צריך לאכול ולשתות. זה משהו אחר, זה לא בגלל שהוא כאילו חי באיזה מציאות אחרת. התודעה שלו דבוקה במקום אחר. אבל עם כל כמה שהיה דבוק שם למעלה, הוא מחצה הוא למטה איש. הוא עדיין יש לו את מה שההודים קוראים לו attachments. יש לו עוגנים בתוך המציאות. הוא מה שנקרא מושקע, מה? כן, הוא אוחז במציאות. אוחז, שם כתוב, אוחז פני כיסא. שאחז את הכיסא אפילו. ניסה אפילו להוריד את הקדוש ברוך הוא, גם הוא יהיה יותר מושקע בעסק. הוא מושקע, הוא מושקע, הוא כל כך מושקע, שהרי מה היה הדבר הכי פשוט? הקדוש ברוך הוא אמר לו, עזוב, אני אשמיד אותם ואני אעשה אותך ל... הרי מה אתה רוצה? אתה רוצה את הצד האלוקי שלך, אתה רוצה שיהיה פה... עם קדוש כזה שכולם כמוני רק הוגים בשכל כל היום. הוגים ברוחניות כל היום. מה משה אמר? מה פתאום? אז הוא הלך עוד 40 יום ו-40 לילה, ועוד 40 יום ו-40 לילה, הפעם הוא לא היה אחוז בדברים רוחניים. במה הוא היה עסוק? ולבקש כפרה. מישהו ניסה פה פעם שעה לעמוד להתפלל? הוא רק שעה. אתה יוצא מזה, אתה מפורק. אני לא מדבר על שאתה יושב וחושב מחשבות, אני מדבר על להתפלל על מישהו. מישהו חולה, עכשיו לדבר עם הקדוש ברוך הוא שעה עליו. אז זה במשך 10 דקות כל יום, אני מפורק אחרי זה. אז אני לא מבין מאיפה הבן אדם הזה יכול היה 40... מה שהוא עשה רוחנית לפני זה, הוא אחר כך עשה בהשקעה בבני אדם. אחר כך קל להבין איך וכל העם עומד עליו מהבוקר עד הערב, והוא לא אוכל ולא שותה ולא כלום. כי מה זה מהבוקר ועד הערב? זה כלום. הוא עושה את זה 40 יום ו-40 לילה, הוא יכול לעשות את זה כל יום מהבוקר עד הערב, לא לאכול ולא לשתות, רק להתעסק עם הבעיות של אנשים. וזה נקרא שהוא מחציו למטה הוא איש. זה אומר כאן, מה זה אדם כי יקריב מכם? אדם זה שם המעלה, זה הנפש האלוקית. היא צריכה להקריב את עצמה. מה זאת אומרת שהיא מקריבה את עצמה? שהמטרה בחיים לא יכולה להיות רק להתעלות. לא יכול, אין כזה דבר. אחד שיושב בחדר כל היום, אפילו שיכתוב את הפירושים הכי טובים, יגיד את החידושי תורה הכי גדולים, אם אין לו קבלת קהל, אם לא אכפת לו מהבעיות של אנשים, זה לא קורבן. זה כמו אחד שמסתובב בהודו, להבדיל, כן, אבל זה אותו רעיון. מסתובב שם, מה לא עובר לבעיות של אנשים? אין לו שום דבר. אני חי בעולם שלי, בעולם הרוחני שלי, אין פה שום דבר. התורה באה ואומרת שהתכלית אינה עבודה של הנפש האלוקית כשלעצמה. כי אם ברור הנפש הבהמית דווקא, היא חייבת לרדת למטה ולתת עיצות לנפש הבהמית. למה את מרגישה ככה? למה ראו פנייך היום? למה אתה מרגיש שדפקו אותך? למה אתה מרגיש ככה? יש עיצות בנפש האלוקית, יש עיצות שהנפש האלוקית יודעת, היא צריכה ללמוד אותן, אבל ברגע שהיא יודעת אותן, היא יודעת להגיד את זה לי. לדעת איך אני משקיע בזה, ולא רק לי,
אלא בנפש הבהמית של כל אחד. כן? אז זה הבעל שם טוב היה אומר, שכשיש ליהודי אחר בעיה גשמית, אצלך זה עבודה רוחנית. כן? אם מישהו אחר צריך עכשיו לצאת מאוקראינה, זה שעוזר לו, זה אצלו זה לא עבודה גשמית, זה עבודה רוחנית. כי הוא מוסר את הנפש האלוקית שלו, כדי עכשיו לעשות פעולה שעוזרת לזולת בצורה גשמית. אצלי זה עבודה רוחנית, זה שעוזר. כן, בפועל, עושה פעולה במציאות, אבל זה לא רשמי כדי כאילו מקריב איזשהו... שאני מקריב את הרוחניות שלי. אבל כאילו מה הכוונה שלי? למה זו הקרבה? כי אני לא עוסק באותו רגע בדברי תורה? נכון. כי אני לא עוסק במה שהייתי רוצה לעסוק. אז זאת הקרבה שלי לנפש הבהמית. מה? אז זאת הקרבה שלי לנפש הבהמית. למה? אם אני עושה טובה למישהו אחר. כן. נפש הבהמית שכל מה שבא לזה שיהיה לי טוב. אני מניח שהבן אדם מהסוג הזה הוא בן אדם שהוא רוחני יותר. ובכלל בן אדם שמתעסק עם בעיות של אנשים אחרים, זה צד רוחני, שאני מבין שהזולת הוא חשוב לי. זה הנפש הבהמית לא יכולה להבין. אין אף אחד שעושה מצד הנפש הבהמית הוא עוזר למישהו. מצד הנפש הבהמית אני עוסק בבעיות שלי. הנפש הבהמית לא יכולה באמת להתחבר עם אדם אחר. זה כלל כזה, כי... אלא אם כן יש לנו אינטרס משותף. אבל אז אני לא עוזר לו, אני בעצם עוזר לי. אני מדבר על מישהו שבאמת עכשיו אין לו אינטרס לכשעצמו להציל את הבן אדם הזה. הוא הולך ועושה את זה בגלל שהוא מבין את החשיבות של העניין. שזה לא יקרה. שההבנה הזאת היא לא הבנה של הנפש הבהמית. נכון, רק של הנפש הבהמית. היה... מה? כן, יש עוד שמה. נפש שכלית. כן, גם יש אדם שעושה את זה מצד הנפש השכלית. למשל, באמריקה יש משהו נקרא Salvation Army, שזה, איך הם קוראים לזה? יש איזה שם... צבא ישועה. כן, צבא ישועה, אבל זה לא משהו דתי כעיקרון. כן, זה ארגון חסד מאוד מאוד גדול. היה, נגיד עוד יותר טוב, שקנדי בשנות ה-60, הוא בנה משהו שנקרא Peace Corps. זאת אומרת, צבא השלום. כן, פעם אמריקה הייתה עושה את זה בצורה הרבה יותר אלגנטית ממה שהיא עושה את זה היום. זה היה, אפשר להגיד, תקופת השיא שלהם בדברים האלה, כשקנדי היה. לכן זה היה שם המון, המון כאב כשהוא נרצח. אבל המטרה של הדבר הזה, זה היה שיהיה כמו צבא, שיש צבא של לוחם, יהיה צבא של שלום. ונרשמו לזה המון המון אנשים. כל מה שאנחנו מכירים, שנות ה-60, שזה, מקווה שמכירים, שזה היה תקופה מאוד רוחנית בעולם בכלל, אז באמריקה זה היה שיא הרוחניות, והיה לי ממש צבא של עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי, מתנדבים, זה הכל היה בהתנדבות. אנשים, כמו שהולכים לצבא אחרי האוניברסיטה, כאילו בגיל 21, הם היו הולכים שם, מ-21, 22, 23, 24, לפעמים היו מקדישים לזה אפילו יותר שנים, והיו הולכים לכל מיני מקומות בעולם להתנדב, פשוט לעשות כל מיני דברים. זה, מאיפה זה נובע, זה לא דווקא מהנפש האלוקית, זה מהנפש השכלית. בן אדם יכול להבין גם, הוא לא חייב להיות רוחני בשביל לקלוט את זה, אם כי כשאתה מבין כזה דבר, זה כבר הבנה רוחנית, כן? זה כבר משהו שמגיע, חייב לבוא מאיזשהו משהו דתי, זה לא מגיע מסתם איזו תיאוריה כלכלית. שאדם מבין את האחריות שיש לו על אנשים אחרים, שהוא יכול לעזור להם. אז זה באמת יש הרבה פעמים שזה מגיע מהנפש השכלית, זה לא חייב לבוא דווקא מהנפש האלוקית. אבל אצל יהודי, במיוחד הזה מישהו שיש לו יכולת, ללמוד, יש לו יכולת לפתח את עצמו מבחינה רוחנית, גריידה. לא מניח היום תפילין, לא מניח אתמול תפילין, לא מניח שלשום תפילין. אין לו תפילין, גמרנו. כי אין לו זמן, אין לו זמן, הוא לא מתפלל. למה הוא לא מתפלל? כי הוא צריך עכשיו לדאוג לזה ולזה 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 ולזה. אין לו זמן להתפלל. כן. זה קורה הרבה מאוד, זה שלוחי חב"ד. המון, שהם לא מתפללים. זה לא כזה... כן, למי שדתי זה נשמע כאילו וואי, איך יכול להיות? זה לא קיצוני בכלל. זה קיים הרבה מאוד, בסדר, זה חוטף פה ושם משהו. אבל ודאי לא נקרא, אי אפשר לקרוא לזה תפילה. חוטף, כן, חוטף איזה שתי מילים. זה משהו מספיק. והפרט זה, עכשיו, זה הכנעה. למה זה הכנעה? כי בעצם אני דורש מעצמי שהצד הרוחני שלי שהוא רוצה לעלות למעלה, אני מכריח אותו לרדת למטה. אני מכניע אותו, אני אומר לו בקבלת עול, במקום שתתעסק עם הדברים שקרובים אליך, רוחניות שלך, אני רוצה שתלך להתעסק עם
גשמיות של מישהו אחר. כאן הוא מתאר את זה שנטפל בנפש הבהמית. כן, אבל הכוונה כאן היא ודאי לא רק הנפש הבהמית שלי, אלא גם נפש הבהמית של כל אחד אחר. לכן הלל הזקן, כשהוא היה הולך לאכול, הוא היה אומר, אני הולך לגמול חסד עם העלובה. מה זה לגמול חסד עם העלובה? עם העלובה. מי זאת העלובה? העלובה זה הנפש הבהמית שלי, עם הגבייה שלי, הגוף שלי. הולך לגמול איתו חסד. אדם כזה, כשהוא באמת מבין מה המטרה של האדם בחיים, הוא מבין את הערכים של הערכים הגבוהים יותר של החיים, כשהוא הולך לאכול, מבחינתו זה בזבוז זמן. אמרתי, יש איזה גם אנשים שמדענים, שאצלם זה אותו הדבר. כן? אבל זה מצד השכלי. יש כאלה, יש אחד שיש לו עכשיו זמן על הטלסקופ חלל, ובדרך כלל יש לו איזה חתיכת זמן, איזה שעתיים, שלוש, אז הוא מכין את כל מה שהוא רוצה לעשות לתוך השעתיים, שלוש האלה שיש לו את הזמן עם הלוויין הזה, עם הטלסקופ חלל הזה. אז להכין את זה ואחר כך לאבד את זה, אז זה לוקח לפעמים שלושה, ארבעה ימים. אני ראיתי אנשים שלא אכלו ולא שתו ולא ישנו שלושה, ארבעה ימים. אלא שזה מה שהם רצו לעשות, הם רצו לנצל את החלון הקטן הזה עד תומו. אז יש כזה דבר. אבל זה שכל, הוא לא עושה איזה בלעד שהוא הולך לפעול עם מישהו איזה משהו חשוב, אלא זה מסקרן אותו, הוא רוצה להבין מה קורה שם. אז יש לו זמן קצר, אז הוא עושה את זה. אבל זה נקרא הכנעה של הנפש האלוקית. ואף פרט זה רמוז בפסוק אחר המילה מכם, נאמר קורבן להשם. ואילו לאחר מן הבהמה, מן הבקר, מן הצון, נאמר לרצונו לפני השם. עכשיו יש בו נקודה שהוא אמר את זה כאן בקצרנות. אבל אומר, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. מכם אמרנו זה הנפש האלוקית. אז מה הנפש האלוקית יכולה להקריב? קורבן להשם. אחרי שהוא מתאר, ומן הבהמה, מן הבקר ומן הצון, כתוב, יהיה לרצונו לפני השם. זאת אומרת, הבהמה, אמרנו, זה הנפש הבהמית. זאת אומרת, אחרי שהקרבתי את הערכים הגבוהים שלי, להתעסק ברוחניות, בשביל להתעסק במשהו גשמי, דרך אגב, להתעסק במשהו גשמי, גם כן זה לפרנס את הילדים שלי. זה גם כן להתעסק עם הנפש הבהמית. לא רק שלהם, גם שלי. אז אחרי זה כתוב לפני השם, לא להשם, אלא לפני השם. מה ההבדל בין להגיד להשם לבין להגיד לפני השם? אז אנחנו רגילים שהמילה לפני, פירושה שאני עומד מול מישהו. אבל יש עוד משמעות ללפני. אפשר להגיד פנימי, פנימי יותר, ואפשר עוד משהו להגיד. לפני ואחרי, בזמן. או במקום. כן? אני יכול להיות לפני מישהו, זה מה שאמרנו ממול, אבל לא רק ממול, אלא אני עומד לפניך בתור. אז מה זה לפני השם? אז הוא מסביר. לפני ונעלית להשם. זאת אומרת, הוא עולה למעלה ממה שאנחנו מכנים שם השם י' ק' ו' ק', שם של ארבע אותיות. השם הזה זה כמו שם המיוחד, זה משהו מאוד... זה הצורה הכי גבוהה שהשם מתגלה בעולם. כלומר, אדם שיגיע לגילוי אלוקות הכי גדול, הוא יראה את מה שנקרא שם השם, י' ק' ו' ק'. אבל ברור לנו שהקדוש ברוך הוא לא מסתיים עם העולם. כי הקדוש ברוך הוא גם למעלה מן העולם. אם הוא ברא אותו, אז הוא לא יכול להיות שהוא מוכל בו לגמרי. אלא חלק ממנו מוכל בו. אבל יש חלק שלא מוכל בכלל, והוא למעלה לגמרי, הוא לפני השם הזה שהתגלה, השם הזה שהוא מגלה בעולם שלנו. מה זה אומר ש... גם בחשיבות וגם בזמן וגם בכל מה שרוצים. אני אתן דוגמה. לפחות, אני גדלתי בחברה ששם למורה היו קוראים אדון כך וכך. לא המורה ולא המורה, ולא היו אומרים בטח שם פרטי וזה לא היה שייך. ובאוניברסיטה היו אומרים פרופסור כך וכך. לא אדון כך וכך ולא מר כך, היה שם. עכשיו, אם אתה נהיה כבר קשור למישהו, אתה קולגה שלו, אז זה תלוי. אז לפעמים עדיין שומרים על איזה פורמליות, ולפעמים כבר אתה מספיק קרוב אליי, שאתה יכול להשתמש בשמי הקדוש והמקודש, שם הפרטי שלי, כן? אז ככה זה עובד.
הרי למה זה? בגלל שבעצם בסופו של דבר אנחנו רוצים שיהיה איזה היררכיה. היום לא אוהבים היררכיות, אז שוברים את זה. אבל אני חושב שעדיין בכל האוניברסיטאות, כן, שבהם מדברים כל הזמן, שבירת היררכיות, עדיין מקפידים מאוד שיקרו למישהו פרופסור הזה, כן, עד שזה מגיע אליי, כן. לכל בן אדם, עכשיו תארו לכם, שלא רק אני אקרא לו בשם הפרטי שלו, אני אגיד את השם שאימא שלו הייתה קוראת לו. שם חיבת שלו. זה כבר לפני. זה כבר משהו שהוא לא רוצה לגלות לאף אחד, אף אחד לא יודע את זה. יש את זה גם צד טוב, כן? שאימא של הרב קוק נפטרה, אז בא מישהו, אחד המנחמים, ראה שהוא בכה מאוד מאוד כל השבעה ימים. כל הזמן היה פורץ, כמו מי שעובר שבעה יודע את זה, אתה פתאום, של הורי, אתה פתאום פורץ בבכי. אתה לא יודע, ספונטני, אתה לא יודע מאיפה זה בא. פתאום אתה יכול לצחוק עם מישהו דקה אחת, ופתאום שנייה אחר כך אתה ממש בבכי. אז זה כל הזמן קרה לו. אז הוא היה כבר אדם מבוגר, ואמא שלו נפטרה מאוד מבוגרת. אז מישהו שאל אותו, תגיד לי, הרב קוק, איך אתה מסביר את זה? שלמרות שאתה כבר אדם מבוגר, ואמא שלך היו לה חיים ארוכים וטובים, אתה בכל זאת אתה כל כך מצטער. מה זה יכול להיות? הרי אתה כבר לא תלוי בה, מזמן אתה לא תלוי. אז הוא אמר לו משהו מאוד מעניין, אני צריך לתפוס את הרעיון, לא דווקא שזה אני, זה, אבל זה מתקשר למה שאנחנו אומרים. הוא אמר לו, האישה היחידה שהייתה קוראת לי אברי מלא, כבר לא בעולם. אף אחד לא קורא לי ככה. הרב קוק, אף אחד לא יכול לקרוא לו ככה. אבל היא הכירה אותי ככה. כל פעם שאנחנו הולכים לאימא שלי, אז הילדים שלנו, יש לה איזה שם שהיא קוראת לי. אז הם כולם, מה זה? מה בזמן שהם שמעו את זה? זה לא מגלים, זה בדיוק, זה היה לפני השם. אז הילדים, כן, לא הבינו מה זה, מה זה הדבר הזה? זה מה שמצחיק אותם. איך יכול להיות שבן אדם, כן, עם שיער לבן. כן, אבל כשאני שומע את השם הזה, מה זה עושה לי? אני חוזר להיות ילד בן 10, בן 8, זה היה לפני השם בצורה החיובית. שכשאתה מכיר את הקדוש ברוך הוא, אתה מכיר אותו פורמלית, זה הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, וכך הוא מתבטא וכל וכל. אבל כאילו יש כאן איזה צד פנימי לגמרי, שהוא לא מגלה לאף אחד. זה משהו נסתר, כי זה כאילו מחוץ לעולם, זה לפני העולם, לפני שברא, לפני שנהייתי השם. מה יש לכם עם הטלפונים היום? יש פה איזה מגנט ברצפה שמשך לכולם את הטלפונים למטה. אז מה קורה פה? שמשום בירור הנפש הבהמית מגיע לדרגה נעלית יותר. אתה הולך מעבר אפילו למה שאנחנו מכנים אותו הוויה. למעלה מיות כבבקה. למה? כי טרחת להמון עם הנפש הבהמית. שוויתרת על הרוחניות שלך בשביל להתעסק עם דבר גשמי. וזה נקרא, כאמור, ורב תבועות בכוח שור. שיש הרבה תבועה שיוצאת מהשור דווקא. כי השור חורש עמוק. אם משתמשים בשני כבשים, או שני עיזים, או שני חמורים, זה חרישה לא כל כך עמוקה. אבל השור יש לו יותר כוח. אז כמו שהוא חורש, כמו שזה יותר קשה להיכנס למציאות, לגשמיות, לצרכים של הנפש הבהמית, ואתה מוותר בזה על משהו, ככה זה גם מצמיח יותר. מה שזה מצמיח יותר, זה נקרא לפני הוויה. לכן הקורבן שמכם מגיע רק לשם הוויה, אמנם גם הקורבן שמכם אינו לשם אלוקים, שהוא בגימטריה הטבע, האלוקות המסתתר בטבע, כי אם לשם הוויה דווקא, כמוסבר בזוהר, מאוד מאוד חשוב, זה בעצם מה שדיברנו כל הזמן, על הנפש השכלית. הנפש השכלית היא מעוניינת בטבע. הבאתי את כל הדוגמאות האלה, של האלה שישבו במכון של טלסקופ החלל, ואנשים אחרים שמבטרים על המון דברים בשביל להגיע למשהו שהוא לא רוחני, אלא הוא שכלי. ולהפך, כן, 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 שממש ככה. ולהפך, אנשים שהיו בצבא השלום של ארצות הברית, שהם הם מבטרים על הרוחניות שלהם, והם הולכים להתעסק עם דברים גשמיים, אבל למה הם עושים את זה? הם עושים את זה בגלל הטבע, בגלל שם אלוקים. הם לא עושים את זה בגלל שהם הצטוו מלמעלה. זאת אומרת, מה שמעניין אותם זה הטבע. הם רואים את העולם כטבע עדיין, הם לא רואים את העולם
כי יש משהו למעלה מן הטבע שאליו אני קשור. אומר, הקורבן של מכם, שאתה, מה אתה צריך לתת? זה לא לוותר על, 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 על שעות בטלסקופ חלל בשביל החבר שלך. זה לא נקרא להתעסק עם הנפש הבהמית. זה יפה, זה טוב שאתה עושה את זה. זה יפה שאתה מוכן לתת למישהו אחר את השעות שלך. זה באמת מחווה יפה. אבל הקורבן האמיתי של הנפש האלוקית, זה אם הוא מוכן לוותר על השעות של התפילה שלו, הוא מוכן לוותר על השעות של התורה שלו, הוא מוכן לוותר על השעות שבהם הוא לא מתעסק עם העולם, שהוא באמת מתעסק עם משהו יותר גבוה. יכול להיות שהפילוסוף, יכול להיות שיש לו קצת מזה. לפחות לפי הרמב״ם. וזה מה שנקרא בזוהר ביחס לפסוק, זובח לאלוקים יחרם. שאם אדם זובח לשם אלוקים, שם אלוקים זה לא שם הוויה, זה לא יוד כבבקה, זה שם יותר נמוך. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא גם אלוקי הטבע. הוא גם סידר את החוקים של הטבע, וזה וכך וכך, וזה גם זה חשוב. אבל אסור לסבוח לזה. זאת אומרת, מדען שיבוא ויביא. זה, באמת הם לא עושים את זה, ברוך השם. הם לא באים, לא ראיתי כזה דבר, שכשיש לו איזה בעיה, הוא לא מצליח לפתור איזה תרגיל מתמטי, יש לו איזה נוסחה שהוא לא מצליח לפתור. לא ראיתי שהם שורפים כן, כל מיני כתורת או דברים כאלה בשביל לפתור את זה. זה ברוך השם שהם לא עושים את זה, כי זה נקרא זובח לאלוקים וחרם. לא ככה פותרים את הבעיות האלה. בעיות האלה צריך לפתור מסכת. צריך לעבוד קשה, זה הכל. אלא שאם זאת, אין זו כעלייה הבאה כתוצאה מבירור הגוף והנפש הבהמית, המגיעה לדרגה נעלית יותר לפני השם. למעלה מן ההשתלשלות, זאת אומרת, הסדר של השתלשלות העולמות לגמרי, כפי שנאמר, כדי התקף יסיטרא אחרא, הסתלק עיקר הדקות שבריחו וכולו על מין, כאשר נכפפת הסיטרא אחרא, כלומר, היצר הרע הוא נכפף, כלומר, עובדים איתו, שורה כבוד הקדוש ברוך בכל העולמות, האור שבכל העולמות בשווה. זה הכל הכנעה, בגלל שבעצם אנחנו מכניעים את הנפש הבהמית. מה השעה? 9:06. לפי הפרצופים אתם כבר עייפים. עבדתם כבר קשה עם הנפש האלוקי. אבל מה ש... אני מנסה להבין את זה, אתה כאילו סדר לי את זה. היום בעצם זה בעצם מתייחס למה זה עבודת קורבנות היום, ואז היום עבודת קורבנות זה בעצם להקריב את הנפש האלוקית. זה הרבה דברים. כאן רק הגענו להקריב את הנפש האלוקית. יש גם הקרבה של נפש בהמית, כי פשוטה. שזה עיקר מה שבן אדם עושה. למשל, שמישהו פוגע בי. כן. אז אני יכול להסתובב עם רגשי תסכול 50 שנה גם. שלא אומר שאני, אין קומבו ולא יודע מה. יש, אדם צריך לדעת איך להקריב את הנפש הבהמית שלו. לדעת שהרגשות התסכול האלה זה לא רגשות של החלק הגבוה שלי. זה רגשות תסכול של החלק הנמוך. אתה צריך לדעת, אתה יכול להקריב את הדבר הזה. להקריב, כלומר... כלומר, לשרוף אותו. כן. כן, ממש לוותר על זה. אני צריך לדעת... עכשיו, אם אני סתם אקריב את זה, אני סתם אגיד לעצמי, טוב, אני מוותר. רוב הסיכויים שזה לא יעזור. זה יעזור כמו בומרן. כי צריך לדעת איך להקריב קורבן. כי תפילה היא עבודה שבלב, כן. זאת אומרת שאנחנו בעצם ישר עובדים. זה כאילו דווקא, איך מה שאנחנו אומרים עכשיו? חלק מהתפילה, חלק מהתפילה. הכוונה בתפילה היא עבודה שבלב, זה אומר שבזמן התפילה זה הזמן הכי נכון לעשות את עבודת הלב. זה לא שהמילים של התפילה כשלעצמה, אם כי שהמילים של התפילה זה הכי קרוב למילים קבועות שאפשר לסדר, שיפעלו את מה שצריך לפעול. אבל באמת, זה לא עובד ככה. באמת אדם צריך להקדיש לזה המון המון מחשבה תוך כדי התפילה. למשל, לסלק רגשות כאלה של תסכול, הזמן באמת הכי טוב זה בזמן התפילה, אבל צריך לדעת מה לעשות, מתי עושים את זה. אם אתה לא יודע מה אתה עושה שם, אז באמת יכול להיות שתצא מהתפילה ואתה תרגיש אותו דבר. סיפרתי את הסיפור הזה כבר פעם, שכשיש משהו שלקחו לך, אז העצה הכי נכונה זה להתפלל על זה שמי שקיבל את זה, שזה יהיה לו לבריאות ויהיה לו בהצלחה עם זה. כן? זה עצה ממש גדולה. אז זה עבודה שבלב.
אומרת, אחרת אני אסתובב מתוסכל כל החיים שלי, שאיבדתי משהו ולקחו לי אותו, לא יודע מה, ואני לא אוכל, לא אוכל להמשיך. אז עושים את זה בזמן התפילה. בזמן התפילה יש עיצות איך, איך להשתמש בכל דבר. לכן, מי שעשה מזה ממש קריירה, אפשר להגיד, זה רב נתן, התלמיד של, של רב נחמן מברסלב, שהוא הפך את התורות לתפילות. זאת אומרת, לקח את כל התורות שהרב שלו, הרב נחמן, לימד, והפך אותם לתפילות, שאדם אומר אותם. ובזמן שהוא אומר אותם, זה פועל בלב בדיוק את מה שהתורה הזאת מדברת עליו. אז זה דוגמה, זה פשוט דוגמה של מישהו שעשה את זה בצורה כוללנית. אבל כל בן אדם צריך לדעת לעשות את זה. פשט הוא כזה. אם נגיד, מה שאמרתי היום, נגיד זה פגע למישהו בלב, זה נגע לו, למישהי, כן. מישהו פה, אני לא יודע מי יש פה. אבל זה נגע למישהי בלב. אז מה עושים עם זה? אז זה נשאר שיעור. טוב, יופי. זה, הרי אני אשכח את זה בעוד יום. אני לא זכור את זה. מה? אה, כן, טוב, זה ביניכם, אני לא יודע. אבל איך אני שומע שיעור, מה אני עושה איתו כדי שהוא יפעל? לא רק שהוא יהיה איזה משהו שכלי, אני אחר כך מתפלל אותו. אני חייב אחרי זה להתפלל אותו. אם אני לא אתפלל אותו, את השיעור הזה, אז הוא הועיל משהו, זה לא שהוא לא עשה שום דבר. אבל אין השפעה עמוקה בלב, בנפש, עד שאני לא בזמן התפילה הבאה, בערבית, או מה שזה לא יהיה אחר כך, שאני אתפלל עם הדברים האלה. עכשיו, מה זה נקרא להתפלל עם הדברים האלה? איך עושים את זה? זה לא כל כך מורכב. זה פשוט אומר שבזמן שאני מתפלל, אני עוצר וחושב על זה. ואז זה נכנס. היה כזה ביטוי של הקוצקר, ששאלו אותו איפה הקדוש ברוך הוא נמצא. הם כבר מכירים את זה. זה אמר, כל מקום שמכניסים אותו. אז על זה הדרך הוא אמר עוד דבר, ביטוי מאוד יפה, למה כתוב על לבבכם? למה צריך לשים את הדברים האלה על הלב? אז הוא אמר מאוד יפה, הוא אמר, כי בדרך כלל אתה שומע משהו, והוא נכנס מכאן ויוצא משם. אם תשים אותו על ליבך, לשים על הלב משהו זה כמו לשים לב למשהו. כן, זה על ליבי, אני חושב על זה. אם תשים את זה על ליבך, בפעם הבאה שתתפלל, יש סיכוי שהלב שלך ייפתח. ואז זה ייכנס פנימה. זה ייכנס פשוט. אז זה צריך להיות על הלב, מוכן שם ממשית שזה ייכנס. לא בכל תפילה זה מצליח. לפעמים יכול לקחת שבוע עד שמשהו מופנם. אבל אז יש שמסתבר על הלב כן. הרבה. כן. ורק בגלל המשקל זה כבר פותח. כן. לפעמים, באמת זה ככה. זה אמר, יש סיפור הזה עם הבעל שם טוב, שפעם הוא הגיע לאיזה עיירה, ורצה להיכנס להתפלל שם בבית כנסת, ופותח את הדלת וסוגר מיד. אז הוא אומר לו, למה אתה לא רוצה להיכנס? אז אומר, אי אפשר להיכנס, אין שם מקום. שפתר בסגן, אין בן אדם בפנים. ומה זאת אומרת, אין מקום? אז הבעל שם טוב הסביר. כל התפילות שהתפללו כאן, כולם, כולל כולם, תקועות פה. כולם עומדות פה. אין מקום להכניס עוד מה, אי אפשר להיכנס. למה? כי התפילות לעלו. על זה גם לעלות. על לבבכם ועל נפשכם, הכוונה זה גם שזה עולה על ידי כך. מה זה אומר שהתפילה עולה? אם התפילה נכנסה, אז היא גם עולה. אם היא לא נכנסה, היא לא יכולה לעלות. היא לא עשתה שום דבר. כי מה זה התפילה? התפילה זה מנגנון. שאם לא עשית את המנגנון, כמו שדורך, הוא לא השפיע על הלב, אז הוא לא. בסדר, אמרת את המילים. זה מאוד יפה שאמרת את המילים. כן, זה יצאת ידי חובתך שאמרת את המילים. אבל זה לא המטרה. המנגנון הזה, המטרה שלו, זה לקחת את, לפחות את מה ששמעת, את מה שלמדת, ולהפנים את זה. להפוך את זה למשהו שאתה חי איתו. אז שאתה עושה את הפעולה הזאת, זה כבר משנה אותך. זה כבר להתחיל להקריב את הנפש הבאמית. פעולה שאני עושה אותה תוך כדי התפילה. אז אני, למשל, אני למדתי שלא טוב לי להחזיק, כן, לקום ולתור. לא טוב. בסדר, אז אני צריך עם הדברים שיש לי, שאני ככה מרגיש כלפי מישהו, צריך לעבוד על זה. מתי אני עובד? זה בזמן תפילה, עד שזה משתחרר. זה עושה את אותם. אני מבקש שאתה אני יכול להיות שאני מבקש, זה גם דרך. רק לחשוב את זה נשמע לי מופשט מאוד. לא, אני שמעתי לחשוב, התכוונתי שאני שמעתי עכשיו שיעור עם איזה כל מיני רעיונות. אתן דוגמה, שמעתי איזשהו רעיון עכשיו, נגיד,
שמעתי שיעור על דוד המלך. ושמעתי שדוד המלך, הוא, היו, קיללו אותו בכל הקללות שבעולם. זה לא כמו היום. אז הם ידעו לקלל. זה לא, היום זה סתם, זה כזה, מין ילדים קטנים. פעם ידעו לקלל כמו שצריך, ואנשים גם היו מתים קללות. זה לא כמו היום. את הכל קיללו אותו. הכל זה, סנו, אמרו עליו כל לשון הרע שאפשרי. כן? חושבים שהיום, כאילו, מישהו... זה, הוא עבר שם הדברים שאי אפשר לתאר אותם. אז מה העבודה שלו? מה הוא רוצה לעשות? מה הוא רוצה להשיג? אז הוא, המשפט הגדול שלו זה השם אמר לו כלל. הוא אומר, לא רק שמקללים אותי כשטוב לי, אלא אלה שבאים כשאני על הרצפה, אני מלקנתי, אני עכשיו בורח מאבשלום, מהבן שלי שרוצה להרוג אותי, ואחד בא, שימי בן גרה, ומקלל אותי. אז מה הוא אומר? השם אמר לו כלל. עכשיו שמעתי איזה שיעור, והבנתי פתאום מה קורה פה. הוא אומר, העולם הוא עולם, אתה לא יכול לשנות את העולם. השאלה היא, מה אתה תעשה עם זה? איך אתה תגיב לדבר הזה? אתה יכול לצאת, חיי לא שווים כלום. איך יכול להיות שמישהו ככה דיבר אליי? אני המלך, אני זה, כל החיים שלך עכשיו תהיה בתסכול היום ונורא, ורק תרביץ לכל מי שבסביבה שלך. כן, תרוג אנשים על ימים, השפלה היא נוראית. כאילו מישהו שיאבש לו, איזה השפלה יותר גדולה יש. ואז מישהו עוד אומר לו. כן, הוא עוד מקלל אותך. אתה אשם בזה, אתה אשם בזה, זה הכל אתה זה. עכשיו, לי יש דברים קטנים, לא מקללים אותי, הבן שלי בינתיים לא רוצה להרוג אותי. אז איזה דברים כבר לי יש? אין לי כל כך הרבה איזה. אבל אני רוצה להפנים את זה, שגם הדברים הקטנים שקורים לי, אני אקח אותם בצורה נכונה, כמו דוד. כל משבריך וגליך עליי עברו, כל המשברים יש לי, כל הדברים יש לי, והוא מצליח לטפל בזה, גם אני יכול לטפל בזה. איך אני יכול לטפל בזה? מפתח הוא שהשם אמר לו כלל. המפתח הוא שאפסיק לחשוב על עצמי, נתחיל לחשוב על השם. ואני חושב, אני רוצה לחיות ככה. אז אני צריך, בזמן שאני מתפלל, לעבור על השיעור הזה, לחשוב על זה. כמובן שאני יכול להגיד לגן, קדוש ברוך הוא, השם, תעזור לי שאני אוכל להפנים את זה. זה גם עוזר. בזמן שהיו מביאים את הקורבן, בן אדם היה מתפלל. מה הקרבה שלנו בתפילה? זה ברור. היום זה קורבן מדהים. כל בן אדם, 3 פעמים ביום, מקריב קורבן, חבל על הזמן. תרתי משמע. אז זה לא יאומן. יש לך צבאות של יהודים שקמים בבוקר, והשעה הראשונה של הבוקר, השעה הכי טובה, כן? הם נותנים את זה קורבן להשם. זה משהו, לא היה את זה פעם. היו כאלה שבזמן הקרבת הקורבן היו מתפללים. כן, היו במשרד, היו אנשים, אבל זה היה נדיר. היום זה כמעט כל בן אדם פשוט. הוא הולך, הוא מתפלל, הוא מקדיש בערך שעתיים, אולי 1.5 שעות, 2 ביום. זה המון, זה המון, זה 1/12 מהחיים שלך. אין לך כל כך הרבה חיים לתת. ואתה מקדיש, אז זה קורבנות, זה ממש קורבנות היום. זה יהיה כיף אם יהיה בית מקדש, זה יהיה הרבה פחות. מה אתה צריך ללכת פעם בכמה זמן, ואת הקורבן תמיד, את התפילות הרגילות, מישהו עושה בשבילך. אתה לא צריך לעשות את זה, זה יהיה נהדר, זה חיסכון אדיר בזמן. בכל אופן, כל הדברים האלה באים ואומרים, הגענו רק להכנעה הפעם, רציתי את ההבדלה, אבל זה כבר באמת דורש יותר זמן, שאין לנו, להקריב יותר זמן. אבל כל העבודה הזאת, זה נקרא עבודת קורבנות. כל הדברים האלה שאנחנו עושים בתפילה. וזו הדרך המלך של לתקן את הנפש. זה דרך המלך של בן אדם לעבוד על הפנימיות שלו, ולהסיר ממנו את כל הדאגות וכל הבעיות שיש לו. זה פי 1,000 יותר טוב מכל פגישה עם פסיכולוג, אם אתה מוכן לעשות את העבודה. אם זה רק כאילו אני אומר את מה שצריך, זה פועל משהו, אבל זה מלמעלה, זה כזה שטוח. זה לא, זה רדוד מאוד. אבל אם משתמשים בזה, זה דבר שמשנה לגמרי את הנפש. טוב, נסיים פה. אז אתם גם הקרבתם זמן.